פעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, והיא: למה קשה לאדם להבין מה הוא באמת רוצה? יותר מפעם אחת הסברתי שמי שרוצה להיות מאושר ובן אדם שהוא שפוי, הוא אמור להבין את מה שהוא רוצה, כי אחרת מה התועלת, מה אתה חי ומתאמץ להשיג מטרות, אם בכלל אתה לא מבין מה אתה רוצה. והשאלה נשאלת זה, ברגע שבן אדם מתחיל להתבונן לתוכו ומנסה להבין, אוקיי, מה אני באמת רוצה? ואז כל אחד ואחד מגיע לשאלה, טוב, אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? מה באמת אתה רוצה? מה הדבר שגורם לכך שתרצה להרגיש טוב? הרי אם אתה רוצה להרגיש טוב, למה אתה רוצה להרגיש טוב? כדי להרגיש טוב? אז אל תרצה להרגיש טוב, אז לא תצטרך להרגיש טוב. למה אתה בכלל רוצה להרגיש טוב? וגם כפי שאמרנו, אם אתה רוצה להרגיש טוב, אז למה להרגיש טוב דווקא בצורה הזאת ולא בצורה אחרת? בכל מקרה, כאשר בן אדם מתפונן אל תוכו, הוא מגלה שיש פה בעיה מאוד רצינית עבור האדם להבין מה הוא באמת רוצה. האדם לא מצליח להבין מה אני באמת רוצה. כי אם אני רוצה משהו מסוים, הרי כל דבר שבן אדם מגיד, טוב, אז אני רוצה את זה, אז תמיד נשאל, ולמה אתה רוצה את זה? והשאלה בעצם זה, ממה נובע הקושי של האדם להבין את מה שהוא רוצה? ממה נובע הקושי הזה? למה כל כך קשה לאדם למצוא את מה שהוא רוצה? וכי לכאורה, מה, אתה לא יכול לדעת מה אתה רוצה? שאל את עצמך, תסתכל פנימה, מה אני רוצה? תגלה מה אתה רוצה, מה כל כך מסובך? מה, אתה לא יודע מה אתה רוצה? אתה חי חיים שלמים ואין לך מושג מה אתה רוצה? לא יכול להיות. אבל בכל זאת, זה מאוד קשה לאדם להבין מה הוא רוצה. והשאלה היא, מאיפה נובע הקושי של האדם להבין את מה שהוא רוצה? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. יש האמת בעניין הזה כמה רמות עומק. קודם כל ניתן פרספקטיבה אחת, כדי שבן אדם יבין מה הוא רוצה. לשם כך הוא חייב להבין מה זה המהות של האני שלו שרוצה. וכל זמן, אם אתה באמת רוצה להבין מה אתה רוצה, אתה באמת רוצה להבין איך נוצר הרצון שלך ואיך הרצונות האלה מתפצלים ויש את כל הרצונות שבעולם, אחר כך שבאים הרצונות שלך לידי ביטוי בפועל, בעצם אתה צריך להבין קודם כל מה זה האני שרוצה את הרצונות, מה זה רצון בכלל, ואיך האני הזה מחובר לרצון. ובכל מקרה, הבנת מה אני רוצה היא תלויה בכלל בדבר הרבה יותר פנימי, בלהבין מה זה אני. ולמה בן אדם לא מבין מה זה אני? כי לכאורה, גם מה זה אני, אף אחד לא מבין מה זה אני. והעניין הוא שכדי להבין מה זה אני, אתה חייב להבין מה זה המציאות שבתוכה אתה נמצא. כי האני שלך הוא חלק מהמציאות. האני שרוצה, יש אני שרוצה רצון מסוים, וזה נובע מתוך אני רוצה. נגיד, אני רוצה בית כזה וכזה. אחר כך בן אדם אומר, אוקיי, אני רוצה בית, אני רוצה רכב, אני רוצה זה, אני רוצה זה. עכשיו, כל הרצונות האלה באים מתוך אני רוצה. האני הרוצה הזה בא מתוך האני. והאני עצמו בא מתוך המציאות. יש מציאות שבתוכה יש את האני. ואם לא תבין מה זה המציאות, אז איך תבין מה זה האני, ואיך תבין מה זה האני רוצה, ואיך תבין למה אתה רוצה את הדבר הזה והזה? בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שהקושי של האדם להבין את הרצון שלו, זה בגלל שבעצם יש דברים פנימיים יותר שהוא צריך להבין. ואף על פי כן, בעצם עכשיו השאלה נשאלת, טוב, ולמה קשה לאדם להבין את הפנימיות? אוקיי, אז תסתכל, תשאל את עצמך מה זה אני, מה זה מציאות, ותמצא את התשובה, ואז תבין. אם תבין מה זה מציאות, ותבין מה זה אני, אז תבין מה זה אני רוצה, ואז תבין למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה. והעניין הוא שיש פה הקושי של האדם להבין את המציאות, והקושי של האדם להבין את המהות של האני שלו, והקושי של האדם להבין את הרצונות שלו, הוא נובע מכך שיש פה פרדוקס. פרדוקס נגד השכל. מי שיתבונן לתוך תוכו, יגלה שיש פה פרדוקס רציני. ואני רק אקדים ואומר שבגלל שיש פה פרדוקס, זאת הסיבה שפה קבור הכלב. כי אם ופה תמון המפתח לאושר, כי אם אתה תצליח לפצח את הפרדוקס, אז אתה בעצם תבין את המציאות, ואז יפתחו לך עיניים, ואתה בכלל תחיה חיים אחרים לגמרי. והפרדוקס שיש לגבי הרצונות ולגבי המציאות, ולגבי האני ולגבי המציאות, כי יש לנו שלוש פרספקטיבות. יש לנו את הפרספקטיבה של האני רוצה, יש לנו שאותו אף אחד לא מבין, יש את הפרספקטיבה של האני שאף אחד לא מבין אותו, ויש את הפרספקטיבה של המציאות שגם אף אחד לא מבין. מה זה המציאות הזאת? מה זה האני הזה? מה זה האני רוצה הזה? מה זה הדבר הזה? והקושי להבין את זה נובע מכך שיש פה פרדוקס. הפרדוקס קיים בכל רמה ורמה, והמהות של הפרדוקס, נסביר אותה, זה החיבור של האחדות והנפרדות. כי מי שלדוגמה יסתכל על עניין הרצונות שלו, הוא יראה שבתוך תוכו באמת אין לו שום העדפה. באמת, מה זה משנה אם זה טוב או רע? באמת זה אחד, מה אכפת לי? למה אני דווקא רוצה להרגיש טוב ולא רע? אין סיבה. לא רק זה, גם כל סיבה שבן אדם נותן לעצמו, אומר כן, ולמה בכלל יש את הסיבה הזאת? נגיד, הוא אומר, למה אני רוצה להרגיש טוב? כי
אני רוצה להרגיש הנאה. טוב, ולמה אני רוצה להרגיש הנאה? כי אני רוצה להרגיש אושר. ולמה אני רוצה להרגיש אושר? כי ככה וככה. ואז הבן אדם קולט שוואלה, אין באמת שום סיבה, אני באמת לא רוצה שום דבר, או אני לא מסוגל להגיד מה אני רוצה. אז למה באמת אני רוצה את זה ולא את זה? זאת אומרת, כשבן אדם חוקר פנימה, הוא בעצם מגיע לדבר פרדוקסלי. מצד אחד, הוא מבין בשכל שבאמת, מהצד שבו אתה מסתכל על המציאות לפני שאתה רוצה את הדבר, משם בעצם זה לא משנה אם זה טוב או רע. זאת אומרת, ברור לך בוודאות שזה לא משנה אם זה טוב או רע. כי אם אני לא, אם לא היה לי רצון דווקא להרגיש טוב, אז מה אכפת לי אם זה טוב או רע? ואף על פי כן, בכל זאת אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. זאת אומרת שיש פה אחדות שהכל שווה, הטוב והרע שווים, ופתאום יש לנו נפרדות. ואיך יכול להיות שמתוך אחדות שבו הכל אחד, פתאום נוצר מצב של רצונות שבן אדם אומר אני רוצה את זה ולא רוצה את הדבר הזה? אותו דבר בדיוק, הקושי הזה, זה בעצם הפרדוקס שבגללו קשה לאדם להבין את שורש הרצון שלו. עכשיו, אותו הדבר בדיוק קיים גם לגבי האדם שמנסה להבין את המהות של האני שלו. כי גם במהות של האני, גם פה יש בדיוק את אותו פרדוקס. מצד אחד, אם נסתכל על המציאות בפרספקטיבה כללית של מציאות, בלי המילה אני, אז יש מציאות אחת, שבה יש ישות אחת, שאין אצלה הבדל בין אני ללא אני, ומהצד של המהות של המציאות, זאת אומרת, יש אני, ויש לא אני, ויש דברים שונים, אבל כל הדברים האלה במהותם, הם ישות אחת, זאת אומרת, יש איזה מכנה משותף, יש איזה דבר אחד שמאחד את כל הדברים כולם. ומהפרספקטיבה שבה יש דבר אחד שמאחד את כל הדברים כולם, הפרספקטיבה הזאת לא ברור בכלל איך זה שיש אני ולא אני. זאת אומרת שעוד פעם יש את העניין של הנפרדות והאחדות, כי כלפי חוץ יש אני ולא אני. יש דברים שונים, יש ימין ושמאל. אבל מצד יש לפני ואחרי, אבל מצד שני בפרספקטיבה של העומק של המציאות, אין הבדל הרי, כל המקום כולו עשוי מאותו דבר, כל הזמן כולו עשוי מאותו דבר, כל הישויות כולן עשויות מאותו דבר, אז איך זה יכול להיות שגם מצד אחד יש לנו אחדות פנימית וגם מצד שני יש לנו נפרדות חיצונית? ואותו דבר גם כשבן אדם מסתכל עוד יותר פנימה לגבי המציאות, מה זה המציאות? וגם שם בן אדם מגיע לכל מיני פרדוקסים לגבי אם הכל אחד, אז איך זה שיש נפרדות? בכל מקרה, מה שאני בעצם בא להגיד, שהקושי של האדם להבין את עצמו, וכמובן שאפשר עוד להעריך בזה ולהעמיק בזה ומה זה אומר, ואיך כל קושי נובע מהקושי הפנימי יותר, ומה השורש של כל הקשיים, שזה בכלל השכל של הבן אדם, שמבחינתו דבר ויפוחו זה לא דבר אחד. ובכל מקרה, בשורה התחתונה, הנושא פשוט, הקושי של האדם להבין את מה שהוא רוצה, נובע מכך שיש כאן פרדוקס, כי מצד אחד, אם תשאל את עצמך מה אתה באמת רוצה, תראה שאין לך מושג, דהיינו תבין שזה לא באמת משנה, ומצד שני, אתה בכל זאת יודע בוודאות שאתה רוצה את זה ולא את הדבר הזה. והפרדוקס הזה הוא הסיבה שבן אדם לא מצליח להבין מה הוא רוצה, כי יש פה, איך שאמרנו, את הדבר והיפוכו. ולמה זה דבר והיפוכו? כי כל סיבה וסיבה שתגיד מה אתה רוצה, אני אגיד לך, אבל למה אתה רוצה את זה? אבל למה אתה רוצה את זה? אבל למה אתה רוצה את זה? אתה רוצה להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? אתה רוצה זה, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא ככה? ולמה דווקא ככה? הרי זה לא מחויב, זה רק אפשרי, אז למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה? וברגע שאנחנו נלך אחורה, אנחנו בעצם נראה את ההשתוות שאוקיי, אם זה באמת לא משנה, אז למה באמת אני רוצה את זה? ואז יש פה את הקונפליקט, שגם הכל אחד וגם את הנפרדות. וזאת הסיבה שבגללה מי שיבין את מה שהוא רוצה, ממילא הוא יהיה מאושר באמת, כי האושר תלוי ביכולת של האדם להכיל את ההפכים. ועל ידי שהאדם מתבונן אל תוכו ומנסה להבין את מה שהוא רוצה, הפעולה הספציפית הזאת, כמו גם הרבה פעולות אחרות, אבל גם הפעולה הספציפית הזאת שאדם מנסה להבין מה אני רוצה, למה אני רוצה את הרצון הזה, מה הסיבה? ברגע שהבן אדם מתעמק בדבר הזה, אז במו עיניו הוא רואה את החיבור של הנפרדות והאחדות, כי הוא רואה, אוקיי, באמת זה אחד, ובכל זאת יש שתיים, ואין לו מילות מזה, כי זה גם נפרדות שהוא רוצה את זה ולא רוצה את הדבר הזה, וגם אחדות שזה פרספקטיבה שבה אין הבדל בכלל בין שום דבר לשום דבר. ועל ידי שהאדם עושה את הדבר הזה וחוקר מה אני רוצה, מה אני רוצה, למה אני רוצה את הרצון שלי, למה אני רוצה דווקא את הרצון הזה ולא רצון אחרת, הרי הרצון הזה הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי, כמו שאני רוצה את זה, אני יכול גם לא לרצות את זה, אני גם יכול לרצות אחרת. על ידי שאדם חוקר את זה, בסופו של דבר הוא מקבל את השכל שמאפשר לו להכיל בתוכו את ההפכים, ואז הוא חווה את השלמות, כי כל דבר בעולם חסר את שאר הדברים, והשלמות זה שאתה מחבר את כל ההפכים, כי אז בכל דבר יש גם מצב כל הדברים. ונסכם, מי שרוצה להיות מאושר באמת, שפשוט ינסה להבין מה הוא באמת רוצה, והדבר הזה עצמו יגדיל את השכל של האדם ויאפשר לו להכיל את ההפכים, וזה עצמו יהפוך את האדם למאושר באמת, ושיהיה לכולם המשך יום של אושר פנימי, שנובע מכך שהאדם מבין את מה שהוא באמת רוצה. תודה.